שלום לדעה, שלום לכל החברים מאיטליה. אני רוצה לעדכן אתכם לגבי ישראל בימים אלה. אנחנו לשמחתנו בימים האחרונים בוטל התו הירוק. התו הירוק, אם אתם לא יודעים, זה מין אפרטהייד. זאת אומרת, כל מי שבחר לא להתחסן לא קיבל אפשרות להסתובב חופשי בחתונות, באירועים, בשמחות, במופעים ציבוריים, במופעי זמר, במסעדות, ממש כמו בגרמניה הנאצית. אז התו הירוק בוטל. והדבר השני שיבוטל זה ב-15 לשישי, כל נושא הכפיית מסכות בוטל כבר במרחב הציבורי, ומעכשיו זה יהיה גם במרחב הפנימי, בחלל הסגור, מה שנקרא, בתוך סופרמרקטים, בתוך חללים ציבוריים סגורים, מעכשיו גם זה יבוטל. ובאמת אנחנו מאוד מאוד מודאגים מהדבר הזה, כי מאוד מאוד מוזר שחוסנו בסך הכל 5 מיליון אנשים ועוד 4 מיליון בערך לא חוסנו והכל מבוטל. זה מראה שלא הייתה פה באמת מגפה, וזה מראה שמשהו פה מאוד מאוד מוזר. אנחנו חושבים שיכול להיות שהם נבהלו מהתלונה שלנו להאג ומהתביעה שלנו, ועשינו עתירה לבגץ נגד האפרטהייד, נגד כל האפליה הזאת בזכויות אזרחים, וייתכן שהם נבהלו. אנחנו מבינים שיש פה התעסקות עם האילומינטי, יש פה התעסקות עם אנשים מאוד מרושעים, וברור לנו שמה שקורה פה זה רק תחנה באמצע הדרך. יש להם כוונות מאוד מאוד רעות, הם בקרוב יפעילו את ה-G5 ויתחילו לפגוע בכל אנשים שחוסנו ויש להם היום את הננו צ'יפים בתוך הגוף, וכבר היום אנחנו רואים המון אנשים שגם נפטרו וגם נפגעו. וזהו, נעדכן אתכם בהמשך, שיום נפלא.